אז מה זה אומר יום צילום? להצליח לקום בשעה 4:02 ולצאת לדרך לכיוון ירושלים. בשעה 6:02 אני נכנס לתוך העולם בירושלים, ומה אני קולט שם? את האיפור, את ההפקה, את הבימוי, את הכל מתחילים לארגן כדי שנצליח לעשות את זה בצורה הכי טובה שיש. הכל מארגנים שם מ-0 ל-100 כדי שיצליח להיות הקליפ הכי טוב. אני מתפלל לי בינתיים שההפקה מתארגנת ונכנס להוריד את כל החדשקונים, את הגבה המחוברת וכל מה שיש, רק כדי שזה יצא הכי נורמלי. דוד אוריאן מוכן, כל מה שראיתם לפני, היום כבר מוכן, כדי שהקליפ יצא בצורה הכי טובה. נכנס לתוך הסצנה עצמה, הסצנה מאוד קשה ומורכבת, שבה אני צריך להיזכר כנער שהייתי, זה לא באמת אני בתמונה, אבל אומרים שככה אנחנו דומים. משם, בשעה 11:04, אנחנו מתקדמים. לאן מתקדמים עכשיו? מירושלים נוסעים לכיוון נתניה, לסטודיו של אריאל בלולו. לא סרטון אחד, גם לא 2, לא 3, לא 4, אלא 5, 7 סרטונים. אריאל מתקן אותי, לא אומר טוב, כן עושה טוב, ומשם לסרטוני חוץ. סרטוני חוץ צריך קצת שמש כדי לקבל גוון אחר, כדי לקבל צבע אחר, ומשם נוסעים לחריש. נצליח לעשות את הפודקאסט הראשון, יהיה מפחיד מרגש, אבל יאללה, צריך להקים את זה מ-0 ל-100, שמים תאורה, אריאל מארגן לנו את כל הדברים, שמים את כל הציוד כדי שיהיה לנו את הצורה הכי טובה שיש. הפודקאסט הראשון, ומה התוצאה? פשוט מדהימה. יפה, מרועט, ונראה $1,000,000. איזה כיף זה להיות שחקן.